בישראל ממשיכים להיערך לתקיפה באיראן, גורמי ביטחון מבהירים כל האפשרויות על השולחן. נכון, יש לחץ כבד גם מארצות הברית וגם מדינות נוספות באירופה להימנע מלתקוף את מתקני הגרעין ואת מתקני הנפט, אבל מבחינת ישראל כל האפשרויות פתוחות. אם יוחלט בישראל שלא לתקוף אותם, אז יש אפשרויות נוספות שמונחות על השולחן. בואו נראה. מאגרים ומפעלי ייצור של כתבאמים. זהו צמד שלוש. כתבאם תוצרת איראן, אותו כתבאם שפגע בזמנו בתל אביב, הוא שוגר במקרה הזה על ידי החות'ים מתימן. איראן מייצרת כתבאמים דומים גם לרוסיה, וזה בהחלט יעד תקיפה מצוין, גם במאגרים וגם במפעלים של משמרות המהפכה. ויש כמובן גם את בסיסי הטילים הבליסטיים ברחבי איראן. חלק מהם הוצבו בתבריז, משם הם שוגרו לישראל בשתי המתקפות שחווינו. יש כאן תשתיות התקרקעיות ומערכת מבצעית פרוסה היטב עם הגנה אווירית. על הפרק גם תקיפות של מערך ההגנה האווירית וכל התשתיות הנלוות למערך הזה. עוד יעדים נמצאים למשל באספהאן, שם יש בסיס תת-קרקעי משמעותי של משמרות המהפכה ועוד מתקנים חשובים של מערך הטילים. תראו, על פי פרסומים זרים, ישראל כבר תקפה כאן בעבר, ב-19 באפריל. ואם באמת, אבל באמת רוצים להכאיב, תכירו את אתר הטילים הבליסטיים בצ'מרן. הנגרים מפוארים, מנסים להסתיר כאן יכולות של משמרות המהפכה. האיומים שיוצאים משם הם בעיקר טילים ארוכי טווח. יש כמובן גם את האפשרות של סיכולים ממוקדים וחיסולי בכירים, בעיקר גנרלים, כמו למשל מפקד משמרות המהפכה, מפקד חיל האוויר האיראני, או מפקד כוח קוץ, אם הוא עדיין נותר בחיים. האפשרות של חיסול חמיני היא אפשרית, אבל כנראה שעכשיו זה לא על הפרק. כמו כן, אפשר לתקוף באמצעות מערך הסייבר, אתרים, מרכזי שלטון משמעותיים. שוב, כל אלה, בהנחה שישראל תחליט שלא לתקוף כרגע את מתקני הגרעין ואת מתקני הנפט, אנחנו נצטרך כנראה להמתין בסבלנות לא עוד הרבה זמן.